שלום, אני מציג בפניכם את סדרת הסוללות הניידות של חברת מיני ווקר. אנחנו מסתכלים על ה-PB580W White. ה-PB580 היא סוללה 5600 מילי אמפר לשעה, מספיקה בערך ל3 הטענות, טלפון סטנדרטי. יציאת המתח פה, כניסת המתח פה, כפתור הפעלה שנמצא פה, סוללה מגיעה עם כבל USB ועם 4 טיפים. מיקרו USB, טיפ לאייפון 4 וטיפ לאייפון 5. במקרה שלנו נשתמש בטיפ לאייפון 5 לצורך ההדגמה. נחבר את הטיפ, נחבר את המתן לטלפון ונלחץ על לחצן ההפעלה והתחילה ההטענה. בגלל תנאי התאורה פה יהיה אולי קצת קשה לראות את 3 הלדים, 3 מתוך 4, מה שאומר ש25% מהסוללה התרוקנה כבר. אלו נורות החיווי, תהנו מהמוצר.